אוקיי, ואם החיזיון לא מובן, אז מה? אז זה עצוב מאוד, כי זה קורה בשניות. אל תזכיר לי את ברונו, לא, לא, לא. אל תזכירי את ברונו. אז, בחתונה שלי. ירקן גם שלי. מזג האוויר היה מושלם, בלי ענן מעליי. זמן בלי ענן מעליי. ברונו אחי, עם חיוך פרחחי. רעה. האם ספרי לה אור? הוא הציף לי את הלב. למה אמר לה? אמר שגשם מתגרב. אבוירה, מה הוא עושה לה? את החתונה נראה. יוקו מאושר, אך אם אפשר. אל תזכירי את ברונו. לא, לא, לא. אל תזכירי את ברונו. גם אני מברונו מפחדת וחוששת. מקשיבה לו ועליו לומדת מגששת. שערת עם צלילים של חול נשפח. כוח קצת מפחיד ומכביד בטוח, שיצר במשפחה מצב די מתוח, שנבואות אף פעם לא הובנו כל כך. זה די מסובך. כמו מתאמר בחולדות שורץ, כשאת שמך חומר הופך מתכווץ, הוא רואה עתיד שחור ומפחיד. אל תזכיר פתאום הוא מת. לא, לא. אמר שהשמין וכשהוא קרה באמת. אמר שהשיער שלי שורך ככה אלה. הנבואה שתחתו את גורלת. לי אמר שאכן חלומי התגשם ושלי הוא מובטח. לי אמר שכוחי עוד יגדל כמו ענב על גפן יצמח. הנה מריאנו מתקרב. אמר שביום שנכיר יהיה